הוכח את המשפט, אם במשולש גובה לצלע אחת בריבוע שווה למכפלת היטלי הצלעות האחרות על צלע זאת, המשולש ישר זווית. כדי להוכיח את המשפט יהיה נוח קודם כל לסרטט איזשהו משולש, יהיה נוח אם הסרטוט תראה כמו שראינו קודם, ועכשיו יש גובה לאחת הצלעות. עכשיו אנחנו יודעים שאחרי שנוכיח הצלע הזאת יהיה היתר, כרגע אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא יודעים שהמשולש הזה ישר זווית. בואו נקרא לו ABC. יש משולש ABC, אנחנו לא יודעים שהוא ישר זווית, והגובה, נשים D פה, AD, הוא הגובה ל-BC. אוקיי? אם במשולש, גובה לצלע אחת. עכשיו, מה זה אם? אם זה סוג של נתון הרי, מה זה אם במשולש גובה זה? אז נתון שהגובה לצלע אחת שווה למכפלת הצלעות האחרות, זאת אומרת שנתון, קודם כל שזה גובה, אז הזווית הזו היא 90, בואו נרשום לנו D1 ו-D2. נתון ש-D1 שווה ל-D2 שווה ל-90 מעלות, וגם נתון שהגובה בריבוע, AD בריבוע, שווה למכפלת היטלי הצלעות האחרות על צלע זו, על הצלע שאליה יורד הגובה. אז זה שווה ל-BD כפול DC. אלה הנתונים. ומה צריך להוכיח? צריך להוכיח שהמשולש ישר זווית. המשולש הזה ישר זווית. אם זה היתר, אז בעצם צריך להוכיח שהמשולש, שהזווית BAC היא 90 מעלות. את כל זה הייתם צריכים להבין ממה שכתוב פה. אוקיי? זהו. אז עכשיו נוכיח את המשפט. זאת אומרת, נוכיח שאם D1 שווה D2 שווה 90, כלומר זה גובה, ואם AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC, אז המשולש ישר זווית. איך נעשה את זה? אז בואו נתחיל מנקודת המפתח, AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC. בואו רגע נרשום את זה. AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC. אני עוד לא רושם הוכחה מסודרת, זה אני אעשה אחר כך. איך אפשר לצאת מהדבר הזה למשהו שאנחנו כבר מכירים? אז אני אזכיר שכשהוכחנו דמיון, ראינו כמה פעמים כבר, שבדמיון כשצריך להוכיח שורה שנראית ככה, זה קשור בדמיון. זה קשור באיזה שהם יחסי צלעות שהיו רשומות ככה, אוקיי? משהו חלקי משהו שווה משהו חלקי משהו, ואחרי שכפלנו במחנה המשותף, קיבלנו שורה כזאת. אז בואו נתחכם ונעשה את הפעולה ההפוכה. זאת אומרת, נעשה את הפעולה שבה אנחנו מחלקים באיזשהו ביטוי בשני הצדדים כדי לקבל יחס בין צלעות. אם כאן יש פעמיים AD, אז נחלק ב-AD והוא יעבור לצד השני. ועכשיו צריך לחלק באחד מאלה ולהעביר אותו לפה. האמת שזה לא ממש משנה במה נחלק, אז בואו נחלק ב-BD. ואז יוצא שאם חילקנו ב-AD, אז נשאר פה רק AD1, ופה נשאר רק DC, כי חילקנו ב-BD, אבל בגלל שחילקנו ב-BD אז הוא עובר לכאן, וכאן חילקנו ב-AD אז הוא עובר לכאן. אוקיי? בואו נעביר את השווה למקום שלו. ובעצם אפשר לראות ש-AD חלקי BD שווה DC חלקי AD, זה אותו דבר כמו AD בריבוע, שווה BD כפול DC, תעשו כפל בהצלבה לעצמכם ותגיעו לשורה הזאת. אז המעבר הזה, שהוא לא כל כך פשוט לראות, אין ספק שזה לא כל כך פשוט, זה המעבר הנדרש כדי להגיע ליחסי צלעות. ולמה כל כך מעניינים אותי יחסי הצלעות? תראו איפה זה פה במשולש. AD ו-BD, AD ו-BD, הם שני ניצבים במשולש ABD. אוקיי? שתי צלעות, ניצבים לא חשוב, שתי צלעות במשולש ABD. DC ו-AD, DC ו-AD, הן שתי צלעות במשולש ADC. יחסי צלעות בדרך כלל נובעות מדמיון, אבל הפעם אנחנו לא יודעים שיש דמיון, אבל אולי אפשר לעשות הפוך. אפשר להשתמש ביחסי הצלעות כדי להוכיח דמיון. מה צריך עוד אם יש שתי צלעות שמתייחסות לזה אותו דבר? צריך את הזווית שביניהן, והזווית שביניהן היא באמת הזווית 90 מעלות. D1 שהיא 90 מעלות נמצאת בין AD ל-BD, ו-D2 נמצאת בין DC ל-AD.
אז עכשיו תראו, יש לנו, אם אני אוסיף פה D1 שווה D2, במקרה גם שווה 90, אבל זה פחות חשוב כרגע, יותר חשוב רק שהן שוות. אז אם יש לנו זווית שווה לזווית, ויחס צלעות AD ל-BD כמו DC ל-AD, מקבלים מכל הדבר הזה שני משולשים דומים. המשולש ABD דומה למשולש CAD. ושימו לב עוד פעם לסדר הקודקודים, אפשר לסמן בצבעים. AD הולך עם BD, סליחה, AD הזה הולך עם BD, ו-DC או CD הולך עם AD הזה. אוקיי? AD ו-CD, AD ו-CD, BD ו-AD. הנה. אז יחסי הצלעות שלכאורה נובעים מהמשולשים הדומים, גם זה עובד הפוך. יש לנו שתי צלעות ששומרות על אותו יחס בשני משולשים בהתאמה, והזווית ביניהם שווה, נובע שהמשולשים דומים, לפי משפט דמיון, צלע זווית צלע. אוקיי? דמיון צלע זווית צלע. ועכשיו, אם המשולשים האלה דומים, איך זה עוזר לנו? זה אומר שהזוויות ביניהן שוות. בואו נסמן אותם באלפא, בטא וכו'. נגיד שזה אלפא, וזה... למה אלפא? בואי, אם יש פה 90, אז נשים פה 90 מינוס אלפא. חבל על אלפא. על הבטא. אז אם זה אלפא, זה 90 מינוס אלפא. ובמשולש השני, כיוון שהוא דומה לראשון, אז גם זה אלפא ו-90 מינוס אלפא. אוקיי? אז יש פה שני משולשים דומים, ועכשיו תראו את הזווית A. היא אלפא ועוד 90 מינוס אלפא. סך הכל, 90 מעלות. זהו. זאת ההוכחה. בואו רגע נחזור על מה היה פה, ורק אז נכתוב באופן מלא. בהתחלה התחלנו מהשורה של AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC. אמרנו שהשורה הזאת מוכרת לנו, כי בדמיון הרבה פעמים צריך להוכיח דברים שנראים ככה, והם נובעים מיחסי צלעות. אז ניסינו להגיע מהשורה הזאת ליחסי צלעות, עשינו את זה באמצעות חילוק. כאן היה פעמיים AD אז חילקנו באחד מהם, וכאן חילקנו ב-BD. אגב, אפשר היה גם הפוך, אפשר היה גם לחלק ב-DC, זה היה באמת אותו דבר. הגענו ליחס בין שתי צלעות בהתאמה בין שני משולשים, ABD ו-CAD. כיוון שראינו שהזווית בין אותן שתי צלעות שווה, דרך משפט דמיון צלע זווית צלע, הגענו למסקנה שהמשולשים האלה דומים. אחרי שראינו שהמשולשים דומים, סימנו זווית אחת באלפא והתחלנו לסמן את כל השאר בהתאמה. אם זו אלפא, אז זו 90 מינוס אלפא, כי D2 היא 90. ואז אם המשולש הזה דומה, אז גם זו אלפא. זו 90 מינוס אלפא, אבל האמת שזה פחות חשוב. ואז כדי לקבל את זווית BAC, חיברנו אלפא עם 90 מינוס אלפא, וקיבלנו 90, מה שהיה צריך להוכיח. זהו, הוכחנו את המשפט הזה. עכשיו רק צריך לרשום את כל הדבר הזה בהוכחה מסודרת. אז בואו נעשה את זה עכשיו. אוקיי, נרשום את ההוכחה שראינו כרגע, נכין לנו טבלה. עם טענה ונימוק. והתחלנו מזה ש-AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC, שממנו חילקנו ועשינו וכו', אז בואו נרשום את זה. AD בריבוע שווה ל-BD כפול DC. זה היה נתון. ואז חילקנו, אפשר פה לציין את זה ככה בצבע אחר, חילקנו ב-AD וחילקנו ב-BD. אוקיי, אז מה שקיבלנו זה AD חלקי BD שווה ל-DC חלקי AD. הדבר הזה הוא פשוט חישוב מ-1, אז זה מה שנרשום. חישוב לפי 1. אין פה איזה משפט שהשתמשנו בו, סתם חילקנו. אבל זה היה חשוב להמשך, כי ההמשך, הנתון הזה, הנתון 2, תרם לנו לדמיון. אז מה עוד היינו צריכים לדמיון? את הנתון ש-D1 שווה D2 שווה 90. גם זה היה נתון. ומיידית כבר אפשר לומר שהמשולשים דומים. כי אם יש יחס בין שתי צלעות בהתאמה וזווית ביניהם שווה, אז המשולשים דומים. אז בואו נרשום את המשולשים, ושוב להקפיד על הקודקודים. מי שמתקשה עם הקודקודים כבר יכול לשים לעצמו אלפא. למשל, אם זאת אלפא, אז גם זאת אלפא. כי זה הדמיון. אז כשאני מתחיל לרשום את הדמיון, אז משולש A, B, D, כן, התחלתי מאלפא,
והזווית הריקה וה90, ובמשולש השני, שוב, אלפא, זווית ריקה, 90, אז זה CAD. אוקיי, איך הוכחנו את זה? לפי משפט דמיון, צלע, זווית, צלע. כמובן זה הגיע מ-2 ו-3, אז לפי 2 ו-3. שימו לב שבחרתי לכתוב את סדר הקודקודים מהזווית אלפא, כלפי הזווית שלא מסומנת בכלל, וסיימתי ב-90 מעלות. לכן הקפדתי על הסדר הזה בשני המשולשים. זהו, הוכחנו את הדמיון. מי שרוצה לבדוק לעצמו עוד פעם עם הקווים הקטנים האלה, A ו-D, C ו-D הולכים ביחד, B-D ו-A-D הולכים ביחד וכו'. זהו, מה זה עזר לנו שהמשולשים דומים? אמרנו שאנחנו רוצים להראות ש-C זה אלפא, ואז גם פה BAD זה אלפא, ושזו 90 מינוס אלפא. אז את כל הדברים האלה צריכים לרשום, כשהדבר הראשון שנרשום זה ש-C הוא אלפא. אבל אפשר על הדרך גם לדחוף את הזווית BAD, אז בואו נרשום לנו, הרי בגלל הדמיון כל הזוויות שוות. אז זווית C שווה לזווית BAD, שווה לאלפא, נכון? נעשה פלוס סימון, ואז יהיה פה זה בסדר מה שווה לאלפא. זוויות מתאימות במשולשים דומים, שוות פלוס סימון. אוקיי, כל זה לפי 4, כי מ-4 אנחנו יודעים שמשולשים דומים. פלוס סימון זה האלפא הזאת. אוקיי, עכשיו הפואנטה הייתה להראות שפה יש 90 מינוס אלפא, ואיך עשינו את זה? סכום זוויות במשולש CAD. זו הייתה הפואנטה. אז יש לנו כבר מסעיף 3 שזווית D2 היא 90, ומסעיף 5 שזווית C היא 90. אפשר לרשום את זווית DAC, אבל חייבים לרשום במסודר DAC וכו' שווה ל-180 פחות. בואו נעשה את כל זה. אופה, למה בכתום? אפשר בשחור? הנה. זווית DAC שווה ל-180 פחות זווית D2 ופחות זווית C, שזה 180 פחות 90 פחות אלפא, שזה 90 פחות אלפא. אוקיי, סכום זוויות במשולש. מי שרוצה להיות ככה ממש מסודר, ירשום לעצמו משולש ADC, כאילו להסביר באיזה משולש הסתכלתי, למרות שרואים את זה לפי הזוויות. אז סכום זוויות במשולש הוא 180 מעלות, פלוס הצבה. מה זה הצבה? הצבה זה שבמקום D2 הצבתי 90, ושבמקום C הצבתי אלפא. את זה לקחתי משלבים 3 ו-5. אז הצבה לפי 3 ו-5. זהו, אז אני יודע ש-DAC זה 90 מינוס אלפא. נשאר לי רק לחבר פה את ה-90 מינוס אלפא הזה עם האלפא הזו. עם BAD. אז נרשום לי שזווית BAC זו הזווית שרוצים במקור, נכון? BAC רוצים להראות שהיא 90. היא שווה לזווית BAD ועוד זווית DAC. כן, חיבור זוויות. אלפא ועוד 90 מינוס אלפא. עכשיו גם נרשום את זה. אלפא ועוד 90 מינוס אלפא. שזה כמובן 90, כן? זאת אומרת, ברור שהאלפא פה מתבטל. חיבור זוויות זה הנימוק. אין פה איזה משפט, סתם שתי זוויות שחיברנו לקבלת החיבור שלהם, הזווית שהיא החיבור שלהם. אבל כן יש פה הצבה, כן? חיבור זוויות פלוס הצבה. איזה הצבה? הצבה ש-BAD זה אלפא, זה כתוב פה בשלב 5, BAD זה אלפא, אז הצבה לפי 5. וש-DAC זה 90 מינוס אלפא, וזה כתוב פה בשלב 6, DAC 90 מינוס אלפא. אז חיבור זוויות פלוס הצבה לפי 5 ו-6. עכשיו זה מה שרצו שנוכיח, ש-BAC זה 90 מעלות. אז סיימנו. למשל. זהו, וכך הוכחנו את המשפט. אם במשולש גובה לצלע אחת בריבוע שווה למכפלת היטלי הצלעות האחרות על צלע זאת, המשולש ישר זווית. הוכחנו שהמשולש ישר זווית. זהו, עד כאן הנושא שנקרא פרופורציה במשולש ישר זווית, ונעבור הלאה.